סליחה, כן, אנחנו פרופסור, מקליטים. may I say something? רק רגע, התחלנו, שלמה? כן, מקליטים. טוב, אז קודם אני אכריז על מספר השיעור, אחר כך נדבר. אוקיי, אז היום זוהי הפגישה הממוספרת 102 של קבוצת הזום שלנו, Learn Yiddish Online, היום ה-31 במאי 2021, ואנחנו עוד מעט נמשיך לקרוא את חיים נחמן ביאליק, הפואמה שלו Das letzte Wort, אבל לפני שנתחיל, ולפני שאנה תגיד מה שהיא רוצה, אני רוצה לפנות לכל האנשים שנכנסים לשיעורים האלה דרך הזום. מה קרה לך? שלמה, אפשר להמשיך? כן, אני נתתי לך להיכנס. הייתה איזו בעיה עם יאיר והיא נפתרה. טוב. נכנסתי, תודה. אני מבקש עכשיו לפנות לאנשים שרואים את הפגישות שלנו ביוטיוב, Learn Yiddish Online, ולהציע שמי שמעוניין ויודע יידיש קצת, שיש לו ידע פסיבי, הוא מעוניין להצטרף באופן מעשי לפגישות שלנו, אני מבקש שהוא יפנה באימייל לכתובת הבאה, טובה, T-O-V-A, S-H, שטרודל, מייל, M-A-I-L נקודה, הוג'י, זאת אומרת H-U-J-I, זאת אומרת היברו יוניברסיטי ג'רוסלם ישראל נקודה, AC נקודה, IL. מי שיכתוב לנו לכתובת האימייל הזאת, אנחנו נענה לו ברצון, גם אם רוצים לברר משהו, וגם אם רוצים להצטרף. אנה, רצית להגיד משהו. תודה רבה, אני מדבר באנגלית, זה will be more quickly. I spent all the Shabbat with the Bielik. They came the book. The book is מעניין because it's exactly Salomon Dickman. I discovered Salomon Dickman, the translation from Polish, from Hebrew to Polish. So I saw this, our poem, what we have in the course in Polish was מעניין. Now I understood exactly because the Dickman, it's perfect to translate it. And there was the big story. אנה, דיקמן הוא אחד המתרגמים הכי חשובים. כן. אני יודע, בשבילי זה אורקה, because this book was translated and now was published from the last book in the Bialik Museum. Professor knows for sure the story, I will not say, but Salomon Dickman, I was read his all the story of these poems of the Bialik. So also I discovered the Dov Sadan have the name Berush Perber. It was for me funny because it's difficult, the names. So I would like to say that about this course, what we have, that is not only that we translate it like the monkey, but we learn a lot. I am so grateful for this course because
Usually you will not discover so many poems. I will not discover many books. I'm buying the new books. I am so exciting to find the new translation, the new authors. So it's amazing course. אני מאוד שמח לשמוע, אנה, ועכשיו אני רוצה לשאול אותך משהו. כמו שאמרתי קודם, אני גם שואל אותך, האם יש לך בוורשה חברים או חברות שהיו מעוניינים להצטרף לפגישות הזום שלנו? I have to ask this professor she is professor now, and she teaches in the Wrocław University of the Yiddish, and I will ask her because she gave this book to Berkovich, her books. כן. So, I will ask her. אוקיי, אני מתכוון לא לפרופסורים שיודעים יידיש, אני מתכוון לאנשים... סטודנטים, נכון. כן. כן, כן, I will tell her and she will do it. מצוין, תודה. טוב. אנחנו חוזרים לחיים נחמן ביאליק. שלמה, אתה זוכר איפה הפסקנו? רגע, קודם כל נעלה אותו למעלה. share screen. האם רואים את ביאליק? כן. כולם רואים את ביאליק? כן, כן, גם אני, יש לי בפייפר. טוב. לא, על המסך אתם רואים את ביאליק? כן. רואים. בסדר גמור. אני חושב שאמרנו את הבית הראשון, זה הכל. ואני הקראתי את הבית השני, אבל לא פירשנו אותו, כי כבר הגענו לסוף השיעור. זהו. אז אולי בלה תתחיל לשורה ראשונה, ונתחיל לתרגם את הבית השני. Und Gott hat mir gesagt, azoi, ואלוהים אמר לי כך, צו שוור, לקרוא את כל הבית? לא, אני אומר, על השורה הזאת, וגות הותמיר גזוק כזוי, יש בה הד אקו של דברי הנביאים, כן? זאת אומרת, ביאליק מנסה כאן בסגנון נביא, כמו שהוא אומר, כן? בסגנון הנביאים, לכתוב את השורה הזאת. שורה שנייה. Zu schwer der Joch, ich kann nicht mehr. כבד מדי העול, אני לא יכול יותר. אוקיי, אני נזכר שדיברנו על השורה הזאת, מה פתאום אלוהים מרגיש עול, קושי, ולא יכול יותר. דיברנו על זה בסוף השיעור שעבר, כן. ואני הבאתי את מה שאומר הרב עדין שטיינזלץ בספר שלו על הסידור והתפילה, ואמרתי שעל פי מה ששטיינזלץ מסביר מהי מהות התפילה, ולמה יהודים מתפללים, אומר שטיינזלץ שהתופעה היהודית המיוחדת הזאת של תפילה מתוך סידור, מתוך טקסטים קבועים, כאשר יהודים עושים את זה בציבור, במניין של לפחות 10 אנשים, מה שנקרא מניין. יש כאן בעצם פנייה אינטימית של כל יהודי בתוך הציבור לאלוהים ללא אינטרמידיאריס, ללא תיווך של כומר, אלא בגישה ישירה של
האדם אל אלוהים. פה יש לנו תפיסת עולם מטאפיזית, שהיהודי באשר הוא יהודי, יש לו בגישה לפחות 3 פעמים ביום דרך התפילה, עם משהו שזה מעבר לעולם הזה, מעבר לבני אדם, אבל יותר מזה, כאשר אני קורא בספר של אדין שטיינזלץ, יש לו סקציה גדולה מאוד על מה זה ברכות. לפני שאוכלים לחם, כן, המוציא לחם מן הארץ, יש לו מאות ברכות שהוא מנתח. כשאני קורא שם, אני מקבל אימה, ואני מפחד שאף אדם לא מסוגל את כל הברכות האלה להספיק להגיד ולחשוב עליהם ולהתכוון. יש כל כך הרבה ברכות, שאין לך מה לעשות אלא כל הזמן, או להתפלל, או להגיד ברכות. וזה מלמד אותי שהיחס ביהדות אל האין סוף, שזה השם בקבלה של אלוהים, הוא הדבר הכי חשוב בזהות, ב-Jewish identity של כל אחד מהיהודים כיהודים. מי שלא הולך לבית הכנסת לא מרגיש את זה, אבל מי שלא מתייחס לזה, לפחות לא לומד מה זה, אז הוא בעצם זהותו היהודית כמעט ולא קיימת. זוהי המסקנה העצובה שלי, שאני לא יהודי, שהרי אני לא מברך כל פעם שאני אוכל משהו, ועוד יותר מסובך, בברכות האלה אתה צריך לדעת איזה ברכה לברך לפי הסוג של האוכל שאתה אוכל. אתה צריך להיות דיאטן ומומחה בדגנים ובכימיה, כדי לדעת איזו ברכה להגיד על איזה סוג של אוכל. כל כך מדויק העניין שמקפידים על סוג המזון, איזה אדם פשוט יכול לדעת מה הוא אוכל. מה אתם אומרים על זה? המסקנה שלי היא שאני לא יהודי, וגם אתם לא. שלמה, מה אתה אומר על זה? אם הסברתי נכון. אני מבין מה שאתה אומר, אבל הדברים הם לא כל כך חמורים. העובדה שאני אומר על משהו בורא פרי העץ, ובעצם הוא עשב, למשל, פפאיה, כן? פפאיה היא מבחינה בוטנית עשב, אבל היא מתאמרת לאיזה 3 מטר העשב הזה. אז סביר להניח שבן אדם שיראה עץ פפאיה, יגיד בורא פרי העץ. אבל רגע, הוא יטעה. הוא צריך להגיד בורא פרי האדמה. הוא צריך להגיד בורא פרי האדמה. נכון. עכשיו, אם אתה, כך לפחות שטיינזלץ אומר כרב שמכיר את המקורות, אם אתה אומר ברכה לא נכונה, עלי שזוהי ברכה לבטלה. לא, אני לא חושב שזה ככה. אם אתה אומר לא נכונה במזיד, אבל כאשר אתה לא יודע, אז אתה לא יודע, נו בסדר, זה לא גדול עוונך. מבחינה הלכתית, עד כמה שאני מבין, אתה לא עשית כלום. שהרי
זה כמו נגיד, וסליחה על הדוגמה הקשה, איך אוטיסט אוכל גלידה. לוקח את הגביע, מקרב את זה במקום לפה. זאת אומרת, אני מבין שאין אדם יכול לבטא את זהותו היהודית על ידי עשיית דברים שמבחינת ההלכה הם לא רלוונטיים. יש המון מחלוקות בעניין הזה. יש כל מיני צמחים שהם מתים אחרי 3 שנים של גידול. והשאלה שנשאלת, האם יכול להיות שאלוהים ברא צמחים שעד שהם גדלים ופורחים, אז הם כבר מתים, ואי אפשר לברך עליהם. אז יש כל מיני, המקילים אומרים, אל תבלבל את המוח, תיקח את הפרי הזה ותברך עליו מה שאתה רוצה, ולך לדרכך. המחמירים יגידו מה שיגידו, אוקיי. זה לא. רגע, לא, אני לא מוכן לעזוב, אגיד לך עוד מעט למה. עצם מה שאתה אומר, וזה מאוד נכון, יוצא ממה שאתה אומר, שביהדות מבחינת ההלכה, מקפידים כדי שהמעשה של המצווה יעשה על פי דיוקה, כן? עכשיו אני אגיד דבר שאני לא יודע אם אתם תסכימו איתי או לא, אומרים למשל שכמות פרסי נובל איפה של יהודים שזכו לפרסי נובל הוא ללא כל פרופורציה לאחוז היהודים באוכלוסייה בעולם. אם אני זוכר, אם היהודים בעולם הם 1% ו20% ממקבלי פרס נובל הם יהודים, יש פה איזו שאלה, איך זה קורה. עכשיו, אם אנחנו אומרים, ואני חושב שזה יהיה נכון, שבעניין של הדיוק בעשיית המצוות, מקפידים, זה שיש ויכוחים זה רק מראה שרוצים להקפיד, זאת אומרת שהולכים לברר בעיה עד הסוף. אז אני שואל, האם זה לא ה-DNA של היהדות שאיכשהו זולג לתוך המדע? יאיר, מה אתה אומר על העניין? קודם כל, הפרסי נובל הגיעו רק מהיהודים המשכילים, כלומר מתקופת ההשכלה, ולא על ידי יהודים חרדים, במקרה אחד. עכשיו... לא, רגע יאיר, האמת שאני לא מתכוון להיכנס על הנקודה הזאת לוויכוח, אבל כשאני אומר DNA, אני מדבר על מסורת יהודית של לימוד, שעוברת מדור לדור, פעם היא קשורה לגמרא ופעם היא קשורה למשהו אחר. כן, אבל לא, השאלה שלי הקודמת, זה מה שמעניין אותי, ומה הייתה השאלה שלי הקודמת? אם זה ה-DNA היהודי שגרם לכך שליהודים יש פרסי נובל מעל ומעבר לכל פרופורציה למספר... לא, זה לא השאלה הקודמת. השאלה הקודמת הייתה, האם אנחנו עדיין יהודים, מבחינת הזהות שלנו, כאשר ההגדרה, כפי שעדין שטיינזלץ מסביר, כן? הסידור והתפילה, אלה 2 אספקטים מתוך התרבות היהודית, שאם אנחנו לוקחים את הסידור ואת התפילה ומוחקים אותם, אין לך יהודים. אוקיי. אז אילו זה היה לפי ההגדרה הזאת, אז כמעט ולא היו יהודים מקבלי פרס נובל.
כי הסיפור של מיהו יהודי זה סיפור ענק ועתיק שקיים אצלנו מאז קום המדינה, וכשמדברים על יהודים שקיבלו פרס נובל זה בין אם הם יהודים מתבוללים או יהודים דתיים. לא, תעזוב את פרס נובל, אני סתם נתתי דוגמה. אין ספק שהיהודים בכל העולם הם היו תמיד, לפחות במאות האחרונות, הם היו בשכבה של גדולי האינטלקטואלים בכל השטחים, גם בשטחי המוזיקה וגם בשטחי המדע וגם בכל השטחים, וזאת עובדה. אולי זה בגלל זה שאתה אומר ה-DNA שמתוך התלמוד הוויכוחים האינסופיים, שלא השלימו עם שום דבר, שצריך לברר אותו עוד תום, שהיו כל מיני אופציות, בניגוד לאסלאם ששם אין פירושים, אלא כבדהו כמות שהוא, והכל מן אללה, וזו הסיבה שהמוסלמים לא התקדמו בכלום במאות השנים האחרונות בתקופה מאז האסלאם, למרות שלפני האסלאם הם המציאו את המתמטיקה ואת האלגברה והיו משכילים מאוד, יכול להיות. טוב, אנה, אני חוזר על השאלה שלי, בשורה הזאת שקראנו אצל ביאליק, שאלוהים אומר שהעול עליו קשה מדי. אני ניסיתי בשיעור שעבר בסוף להגיד שאת השורה הזאת אני לפחות מבין, שאלוהים, לפי ביאליק, צריך את העם היהודי כדי שהוא יהיה עד, איך אומרים? שייתן טסטימוני לקיומו של אלוהים. שאם אינם יהודי, אז גם העדות על קיום כוח עליון לא של בני אדם, אין עם שיעיד על זה. ולכן המצוקה של אלוהים. אנה, אני מסביר את עצמי. אני חושבת שביאליק, למשל ביאליק, קשה מאוד בעברית. אני קראתי גם בעברית, אבל זה נומנקלטורה, זה קשה קצת בשבילי, אבל זה יש לי בפולנית. כן. תגידי, איך יש לך ספר לפנייך בפולנית? זה נכון, זה גדול מאוד. לא, אני שואל אם יש לך על השולחן, התרגום לפולנית. כן, זה לא, זה דיקמן, זה אוריג'ינלי דיקמן. בסדר, אז האם את יכולה להגיד לנו איך דיקמן מתרגם את השורה השלישית הזאת שבלה קראה לפני רגע? כן, נכון, זה ostatnie słowo, last verse. He made it specially, and this when כמו אני קראתי בפולנית בדיקמן. אז תקראי לנו את השורה בפולנית. בלה, אולי תקראי על השורה הזאת ביידיש, ואנה תנסה לקרוא את השורה בפולנית. נכון. בבית השני, השורה השנייה, צו שוור דריוך, איך קונית מר. כן, אנה, מה אומר דיקמן? כן, I would, from beginning, because he made it, I will start from beginning, because he made it little bit, the verse, it's little bit, כמו בעברית. Pan oto mię do was dziś zesłał na ziemię. On widział niewoli, przytłacza was brzemię. Gamzy, it's difficult, the gamzy קשה פולנית. Because he כמו לשמיין, he have the nurt כמו לשמיין. זאת אומרת שהוא משתמש בשפה של הנביאים בפולנית? כן, זה גם זה לא, אני מבינה, אבל זה, this language we don't use so much because he was using in the high position, the Polish, not simple. כיוון שאנחנו לא יכולים להבין את הפולנית, רק את השורה הזאת
השורה... Ken, rzekł wtedy Pan niebios te słowa do sługi, nie zadzierżę już dłużej ciężkiego brzemienia, więc idź, z serc im wydrzyj nieszczęścia jęk długi. אבל רק את השורה הזאת. אנה מסבירה שיחיל שקצת קשה, כי התרגום לא עוקב שורה, אלא הוא ערך את זה, אתה יודע, כשמתרגמים אז אי אפשר להיצמד בדיוק ל... כן, כן. רגע, זה מה שאני חשדתי. זאת אומרת, טרדוטורי, כמו שאנחנו אומרים, כן? המתרגם הוא בוגד, ואז הוא חייב לשנות כדי שהוא יוכל להגיד. טוב. זה קשה פולנית בדיקמן. He used really the high Polish. אוקיי, בלה, אם יש לך מה להגיד לגבי השאלה שאני מעמיד לגבי העניין האחרון שאמרתי, שהקושי של אלוהים לפי ביאליק הוא שלפי ההמשך של הפואמה, כמו שראינו, עוד מעט לא יישאר עם יהודי שיעיד על קיומו של אלוהים. יש לי מה להגיד גם על השאלה הזו וגם על הדיון שהבאת קצת קודם. הדיון הזה, אני הרגשתי שהוא מאתגר את הקשב שלי. היה לי קצת קשה לעקוב, מכיוון שהבקיאות שלי במקורות, זה לא סודי, לא גבוהה מאוד, עניין של בורא מיני מזונות ופרי העץ ופרי האדמה, מוכר לי באופן, כן, שמעתי את הדברים האלה. אני לא חושבת שזה פוגם ביהדות שלי, זה שאני לא יודעת בדיוק, אני יודעת שבננה היא עשב, כן, כמו ששלמה אמר קודם על פפאיה, להגיד שזה נורא מפריע לי אם אני גם לא מברכת, כן, אני לא מברכת על כל מזון שאני אוכלת, אני כאילו, אני שוטפת אותו ומכינה אותו כמו שאני יודעת להכין אם צריך להכין, וזהו פחות או יותר. אני לא מרגישה שזה עושה אותי פחות יהודייה ממי שיודע את הברכות והחוקים, אפילו לא פחות יהודייה מהדין שטיינזלץ. באופן קצת וולגרי אני אפילו אגיד שכבר החליטו בשבילי שאני יהודייה מדורי דורות והענישו את הדורות שלפניי על זה שהם היו יהודים. אני באמת לא זקוקה לשום הוכחה, לא לאף אחד וגם לא לי, שאני יהודייה. זה דבר אחד. עכשיו, לגבי השאלה שנוגעת באמת לשורה הזאת, אני חושבת שביאליק אומר כאן משהו שאלוהים הוא לא כל יכול. צוש ורדר יוך יחכו נתמר, אני לא יכול יותר, אומר אלוהים, קשה לי. זאת אומרת, אני לא כל יכול. עכשיו, אתם, עם ישראל, בואו, אתם צריכים, כן. יחכו נתמר, אי אפשר לתרגם, אני לא כל יכול. יחכו נתמר זה, איני יכול יותר לשאת את המצב, אבל לא המצב שלו, אלא לפי המשך המצב של העם. בכל מקרה זה עדיין מעיד על, אני לא רוצה להגיד פגם, אבל איזשהו ליקוי באומניפוטנטיות של אלוהים, כן? הוא עובדה, הוא זקוק לעזרה, זה דבר אחד. ודבר שני, באמת, הנקודה של אם אין עם, אז אין אלוהים, דווקא כאן יש משהו שמדבר אליי במובן של, כמו שאני הייתי אומרת כשלימדתי בבית ספר, אם אין לי תלמידים, אני לא מורה. זאת אומרת, יש כאן איזה יחסים לא סימטריים במובן של
אותו דבר, אבל סימביונטיים, זאת אומרת, הדברים קשורים אחד לשני. אחד תלוי בשני. ככה אני מבינה את זה. אבל אם יורשה לי, יחיאל, הדיון הקודם לקח את זה קצת רחוק מדי לדעתי. היה לי קצת קשה לעקוב אחרי זה. בסדר. אני מסכים עם בלה גם בנקודה נוספת. העניין של פרסי נובל לא שייך לכאן. הלימוד היהודי, הקל וחומר, הגזרה שווה, כל המידות שבהם התורה נדרשת, הוא בוודאי תורם לחידוד הטיעון ולחידוד העסק ולכל מה שקשור בטיעון הגיוני. ולכן לא צריך לחפש את זה בהקשרים האלה, אלא צריך לחפש את זה בהקשר הכללי של לוגיקת הטיעון היהודי. כן, רק שצריך לזכור מאיפה לוגיקת הטיעון היהודי נובע. הוא נובע מהתלמוד, הוא נובע מהמדרשים. זה מה שאמר. בסדר. כן. בסדר. שם כתוב למשל, דיו לבא מן הדין להיות כנידון. אז הפירוש המעשי של הדבר הזה זה שאסור למסקנה להכיל יותר מההנחות שקדמו לה. וזה כלל שהיום נחשב לכלל אריסטוטלי, אבל אנחנו הקדמנו אותו. אז זהו. רציתי להגיד עוד הערה. פרס נובל התחיל לפעול בשנת 1901, ואילו היה פרס נובל קיים 200 שנה קודם, ברור שאחוז היהודים בו לא היה כל כך גדול, כמו בתקופה שכבר התחילה תקופת ההשכלה, שיהודים כבר נכנסו לאוניברסיטאות, ומבחינה תרבותית התבוללו בעמים. טוב, נמשיך בלה עם השורה הבאה. אוקיי. גיי רייס פון זר הרץ אן אוי, לך תקרא מהלב שלהם הנחה, אוי. כן. שיס אויס פון זר אויג אטרר, שיס אויס, תשפוך. מהו הפועל, בלה? אויס שיסן? כן, ומה תרגום המילה? מה זה שיסן? שיסן זה לראות בעצם. בדיוק, שיס אויס, אלוהים כאילו לפי ביאליק פונה למשורר, ואומר לו, תגרום שדמעה תירה, או תצא תיירה. תיירה. כמו מרובה, כמו מ... בלחץ. כן. זאת אומרת, כהתפרצות, כאיזו מודעות פתאומית למצבם. כן. Und schwer soll sein die Träer und bitter, ושהדמעה תהיה כבדה ומרה. כן. Und hoch soll sein der letzter Krechts, והויך זה גבוה, אבל הכוונה בקול רם. כן, יפה. שהיא תהיה ההנחה, הקרחץ האחרון. כן. אז זוהי די ארד זולטון הציטר, כך שהאדמה תרעד. נכון. Und obtreißlen von sich das Schlechts, ותנער ממנה את הרוע. את הרוע. זה סוף הבית? כן. כן. אז הבית השני הזה מתעסק בלהסביר מה יכולה לגרום המועקה שיש לעם הזה, כן? ואיך משתחררים ממנה בהנחה האחרונה, בדמעה,
במודעות מרה למצב וכולי. שלמה, הבית הבא. Ich hab gepflegt und bin gegangen. Mein Weg ist voll gewesen mit Steiner. Nur ein Gefühl und ein Verlangen hat tief geglitt in meine Beine. Ich hab gefühlt, ich seid bei Schlangen und mit euch, bei euch, keiner, mit mich keiner, mit Hot getrieben, Eier, weitig. Ich hab gemeint, mein Hilfe ist neidig. Ich bin gestroppt von Gott mit Herz. Ich hab ein Herz, was krankt vor jenem. Ich hab ein Herz, was krankt vor jenem, was kortschet sich von fremden Schmerz und wird verbrennt von jedem Gehennem. טוב, בבית הזה ביאליק מתרכז, כמו שבבית הקודם הוא מתאר את מה שלפיו, לפי ביאליק, אלוהים מרגיש. בבית הזה שאתה קראת עכשיו, ביאליק המשורר מדבר על עצמו, כיצד הוא מרגיש בעקבות הפנייה הזאת של אלוהים אליו. שורה ראשונה. Ich hab gepflegt und bin gegangen. כתוב gefolgt. Ich hab gefolgt und bin gegangen. תרגום. מהו הפועל? הפועל הוא פולגן. מה פירוש המילה פולגן? לא יודע. לעקוב. לא, זה נכון, אבל לא כאן. פולגן זה להיענות, להישמע לקריאה. עכשיו, באיזה זמן זה נאמר? הווה, עבר או עתיד? שלמה? בעבר. Ich hab gefolgt. אני נעניתי לפנייה של אלוהים. זה בעבר. כן, כן, נעניתי, לכן אמרתי בזמן עבר, נעניתי, ich hab gefolgt. שמעתי את הפנייה של אלוהים, und bin gegangen. והלכתי. זאת אומרת, כאן מתחילה בעצם הדינמיקה בפואמה הזאת. שורה שנייה. Mein Weg ist voll gewesen mit Steiner. דרכי הייתה מלאה באבנים. זאת אומרת, בצורה מטאפורית, ביאליק אומר, הלכתי אל עמי לדבר אליו בשם אלוהים, הרי זה לא השיר הראשון שלו, ואז הוא מתאר את התחושה שלו כסופר ההולך לעורר את עמו. Mein Weg ist voll gewesen mit Steinen. תרגום. דרכי הייתה מלאה באבנים. זאת אומרת, היא אל העם בשם אלוהים הייתה מלאה במכשולים, אבנים. שורה הבאה. Nur ein Gefühl und ein Verlangen. לא ein, זה לא גרמנית. Nur ein Gefühl und ein Verlangen, רק הרגשה אחת, ופרלנגן, אני לא יודע מה זה. מי יכול לעזור פרלנג? בבקשה.
לא, יותר מזה זה בכיוון, אבל פרלנג. דרישה, משאלה? דרישה, לא שמעתי. דרישה, לדרוש. גם בכיוון הזה, אבל עדיין, הכל נכון, אבל לא בהקשר הזה. בלה, מה את אמרת, פרלנג? משאלה. משאלה, בדיוק. כן. כן, אבל רגש אחד ומשאלה אחת היה לו למשורר, תשואה הבאה. Und tief geglitt in meine Beine. בין, In meine Beine, כן. טפטפה לתוך עצמותיי. גגלית זה לא טפטפה. מהו הפועל? שם הפועל? גליקן, לא? גליטן. לא, לא, גליין. גליין, גליין. מי יכול להגיד מה זה גליין? להחליק. לא, לא. בכלל לא. אה. גליין, היה לנו באיזה אחד הטקסטים שקראנו, נדמה לי, מה זה גלי? השם העצם הזה, גלי. תחפשו המילון ותגידו לי מה אתם מוצאים. זוהר, מקרין. טוב, זה תרגומים לא טובים. תראו, כאשר יש גחלים לוחשות, רואים נקודה אדומה כשהאש שנותרה בגחלים הלוחשות, נקודה אדומה, כן? זה הגלי, זה הלהט של האש. עכשיו, אומר ביאליק, מעלה אחת, הות גגלית, לחשה, in meine Beine, הוא אומר, שלמה. In meine Beine. זאת אומרת, כמו שגחלים, כאשר הם לא מלאי להבות, אלא הם חמים ועדיין האש כמו משאלה, כן? לוהב בתוכם באיזה נקודה חמה שמעידה על המשאלה. ככה העצמות של המשורר. כשמשהו לוחש בעצמותיו, זה אומר שיש לו משאלה שלא מרפה ממנו בטמפרטורה גבוהה. שורה הבאה. Ich hab gefühlt, ihr seid bei Schlangen. אני הרגשתי... לא, הקריאה עדיין לא מושלמת. Ich hab gefühlt, ihr seid bei Schlangen. האם כתוב ביי? כן. בית יוד יוד עם פתח למטה. טוב, אז אם ככה תקרא עוד שורה, מפני שהאמירה היא מתפרסת על שתי שורות. יחוב גפילט, ihr seid bei Schlangen, מה עוד? Und mit euch, bei euch, keiner. אוקיי. יחוב גפילט, ihr seid bei Schlangen. תרגום. אני הרגשתי שאתה... אתה? עיר, הוא מדבר אל העם, אתם. שאתם רואים בנחשים, לא, אני לא מבין. לא כתוב רואים, לא כתוב רואים. זית. bei Schlangen. לא, אני לא יודע מה זה. איך תעזוב? אני הרגשתי שאתם זית by Schlangen. שלנגן זה נחשים, אבל נחשים. לא ברור איך המשפט הזה בנוי. כן,
ich hab gefühlt, אני הרגשתי, ihr seid, אתם הינכם, ich bin, du bist, ihr seid. אתם הינכם bei Schlangen, אתם נמצאים אצל נחשים. אצל נחשים, הבנתי. זאת אומרת, אני הרגשתי שאתם, בני העם, נמצאים בקרבת או באמצע נחשים שסובבים אתכם, זה אני מוסיף. תורה הבאה, שלמה תקראו. ומתאייך, בי אייך, קיינר, קיינר. קיינר, קיינר. קיינר, קיינר. תראו. ואיתכם, על ידכם, אף אחד, אף אחד. זאת אומרת, אני אומר ביאליק, הרגשתי שאתם לבדכם בקרב נחשים. אין מי שיעזור לכם, אין מי שיציל אתכם עוד מעט, ואתם תמותו מנקישת הנחשים. עכשיו, אני רוצה השערה, כמובן שכל אחד מאיתנו ישער אחרת. מי הם הנחשים, יאיר? הגויים, האנטישמים. כן, אנה, מה את חושבת? איך דיקמן מתרגם את זה? He's talking about the people who are the lost in the earth with the signs. כן, זאת אומרת... The נביש, כמו נביש. He talk about the נביש. About what? נביש, ביידיש נביש? נבים? נבים? לא הבנתי את המילה. נביש. נביש. אני שואל, מי הם השלנגן? הנחשים. לא, זה נביש. הגויים. כן, בסדר, יאיר, אבל בתרגום של דיקמן. כן, כן, זה דיקמן מדבר, he's saying, he's in the earth, he was sending by the God to be in the earth, to take all the sign, all these bad things from the people to his side. כן, כן, השאלה היא רק איך הוא מתרגם את המילה שלנגן, נחשים. כי לא יכול להיות שדיקמן לא מתרגם כלום בצורה מילולית. כן. מה שהוא מתרגם. אז האם, איך אומרים נחש בפולנית? חש בפולנית וונש. והמילה הזאת נמצאת בתרגום של דיקמן? זה כן, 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 אני, כן, שרודוונז'ה, between the, he's in between the snake. אוקיי, בלה, מה לדעתך השלנגן? He's saying, bo czułem, że oto jesteście wśród węży. I was feeling that you were among the snake. בסדר, אז התרגום נכון. בלה, מה לדעתך השלנגן? מי שפגע בהם, מי שביצע בהם את הפוגרום. כן, כמו פוגרום, נכון, אולי זה פוגרום, זה... לא, מה אתה אומר? אני חושב שהוא מדבר על יהודים. היהודים שכפרו בעיקר, או שהוציאו את עצמם מהכלל, אני לא בטוח. שלמה גם זה, נכון, זה, אולי זה, I said, here I understood from the translation that he's talking not about the Goyim or Jews, he's talking about the bad people. איך את מבינה את זה מהתרגום? Because always he's saying that nie zrzucałeś siebie szatańskie wyżenie, jam Boga słuchał i do was. I was listening to God and I came here to you. Even the way was very difficult to come to you, but okay, I'm translated very bad. But in my heart was the feeling
and pleasing in my neshama, that because I feel it that you are among the snakes. So it's meaning that that we're talking about the sign, all the sign of the anashim. בלה, השורה הבאה, נראה לפי ההמשך, האם יש לכם בסיס כלשהו לדבר על סנייקס כיהודים משכילים, אני לא חושב. אני חושב שיאיר צודק יותר, כשהוא מדבר על הגלות ועל הגויים. כן, נראה את השורה הבאה. בלה. שלמה קורא עכשיו. התבלבלתי, שלמה. מיכות גטריבן אייר וייטיק, ich hab gemeint, mein Hilf ist nötig. תרגום. אני נשאתי את כאבכם. לא, לא, לא. מיר הוד גטריבן אייר וייטיק. מה זה טרייבן? לגרש. כן, אבל לא פה. מיר, איך אומרים שלמה מכונה בגרמנית? בטריב? משין. משין. מה זה בטריב בגרמנית? אולי הניע, מנוע? רגע, רק רגע. מה זה בגרמנית המילה בטריב? לא יודע. אוקיי, אז נעזוב את זה. מיר, כתוב מיר או מיך? מיך. מיך הוט גטריבן. קודם כל תתרגמו את זה. הווייטיק נשאיר אחר כך. מיך הוט גטריבן. מהו הפועל? טרייב. ובלה אמרה לגרש, בהקשר אחר כן, אבל טרייב, כמו שגירוש זה להאיץ מישהו שיעזוב מקום, טרייב זה להאיץ, לדחוף. אותי דחף, מיך, אותי דחף, מה דחף אותו? את ביאליק המשורר? אייר וייטיק. הכאב שלכם. הכאב שלכם דחף אותי לבוא אליכם על פי בקשת אלוהים. החצי השני. Ich hab gemeint, mein Hilf ist nötig. חשבתי שעזרתי היא חיונית. נחוצה. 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 שורה הבאה. Ich bin gestroppt von Gott mit Herz. תרגום. Ich bin gestroppt von Gott mit Herz. הייתי... קודם ich bin gestropft. צריך קודם להבין את זה. Ich bin gestropft. פנלטה. שלמה? לא, אין לי מושג מה זה גשטרופט. מי יכול לעזוב? מה זה גשטרופט? נענשתי. נענשתי. תרשו לי שאלה. מה זה שטרוף ביידיש? עונש. עונש, נענשתי. Ich bin gestropft. אני נענשתי. אני נענשתי. כן. הלאה. מאלוהים מתהרץ. כן. עם לב. אז איזה מין עונש זה שאלוהים נתן לו לב? איזה מין שורה זאת? הוא מסביר בשורה הבאה. איכו בהרץ, הוא סטרנק פריינם. לא, אני רוצה שתבין את זה על פי המילים בשורה הראשונה. אחר כך נרחיב את המשמעות. Ich bin gestropft von Gott mit Herz. אני נענשתי על ידי אלוהים בזה שהוא נתן לי לב. איזה מין אמירה זאת? לב שומע, לב מרגיש. אז למה זה עונש? הוא היה צריך להיות מאוד שמח שאלוהים נתן לו יכולת להרגיש את הזולת. למה הוא רואה בזה עונש?
יאיר, מה אתה אומר? כי אם יש לו לב והוא כל כך חרד והוא רואה את העתיד, אז הוא סובל מזה מאוד וזה גורם לו לייסורים. כן. השורה הבאה, שלמה, כמו שאתה אומר. Ich habe Herz, was kränkt vor jenem. יש לי לב שהוא חולה בשביל מישהו אחר. אוקיי, השורה הזאת, רבותיי, השורה הזאת, או שתי השורות האחרונות האלה, הם התמצית, ותאמינו לי שאני יודע מה אני אומר, שתי השורות האלה הן התמצית של כמה וכמה מהספרים של עמנואל לוינס, הפילוסוף, שהיה בשואה במחנות נאציים, ושכתב בעקבו, הוא ניצול מהמחנות, ובעקבות הניסיון שלו במחנות הנאציים, הוא כתב מספר ספרים, איפה שהוא הגיע למסקנה שלכל אדם יש אחריות לזולת, לאחר, ושמה שמגדיר את האדם זה שהוא דואג ומשתתף בסבל של האחר. הייתי אומר שמי שרוצה להבין את שתי השורות האלה של ביאליק, צריך לקרוא את עמנואל לוינס. שורה הבאה. Korchet sich vom fremden Schmerz. קודם כל המילה ווס, למה מתכוון ביאליק למילה ווס? הוא מתכוון ללב. נכון. ומה קורה ללב? ווס קורצ'ט זיך. הוא קורצ'ט זיך, מה זה קורצ'ט זיך אני לא יודע, אבל כנראה שקוראים לו דברים רעים ללב הזה. לא לנחש, בואו נראה מה זה קורצ'ט זיך. מתבטל? אנא, בתרגום של... כן, מה זה? Ella, it's when you are, when you, for example, you make the smaller, like you make, how you say in English, kurczy się, when you are so, and now you are starting to be smaller. כן. אני לא יודע באנגלית. בסדר, אני אעזור לך. הוא מתכווץ. מתכווץ, נכון, מתכווץ מרוב כאב. אוקיי, מתכווץ. מרוב כאב זר. The Herz, it's the korchet. The heart. כן, מתכווץ. שלמה, הוא מתכווץ מכאב זר, פרמדן שמרץ. כן, מהכאב שקורה למישהו זר. נכון. הנה כאן ההזדהות של מי שרואה את האחר סובל, ואז הוא מזדהה איתו. ואלה דברים של משורר כביאליק, שאנחנו קוראים לו משורר התחייה, שבשירתו יותר משהוא מבטא בעיות אישיות שלו, הוא מטפל בבעיות של העם כולו. שורה הבאה. Und verbrennt von jenem Gehennom. והוא נשרף מהגיהנום של מישהו אחר. מי נשרף? פוניידנס, מכל אחד, של כל אחד. כן, הלב. הלב של המשורר. כן. לא הלב של המשורר. הלב של המשורר. Und verbrennt von jedens Gehennem. של כל... wird verbrennt.
מי נטרף? הלב. של המשורר. חלק, נכון, חלק. אנה, בלה, זה כן. ברור? כן, כן, אבל... טוב, לא אבל- חשוב, זה לא משנה, זה אותו דבר. כן. כן. תראו, בארבע השורות האלה, יש לנו באמת, תמציתית מאוד, במילים מעטות, את כל הגישה של עמנואל לוינס. אני לא סתם מזכיר את עמנואל לוינס, כן. הוא פיתח כפילוסוף, אחרי שניצל ממחנות נאציים, את ההזדהות של כל אדם עם האחר, כן, עם הסבל של האחר. ביאליק בעצם מקדים את לוינס ומקדים את ההזדהות של אדם אחד עם עמו, כן, עם אלה ששייכים לתרבותו ולגורלו של העם, בראשית המאה ה-20. שורה הבאה. זה בית חדש. אז בית חדש, יאיר. Okay. Ich habe gehört, es ist euch schwer. Ob ihr gemeint, ihr fühlt und wisst und wartet sich still mit eurer Träne und sucht da Hilfe und wird da Trost und teilt seinen die Minuten. Ich gehe, ich komme, will heilen. Mit euch in einem will ich kommen. Und wo man darf, will ich verbinden. Und wo man muss, will ich ablecken. Das Blut, was trifft von eurer Wund, ich will trösten, beten, weinen, wetten und will nicht losen gehen zu Grund. זאת בית ארוך, הוא נמשך הלאה. בסדר, נמשיך הלאה? עד פה. שורה הראשונה. Ich habe gehört, es ist euch schwer. אני שמעתי שזה קשה לך. קשה לך? לכם, לא. הוא מדבר אל העם, כן? לעם. is euch schwer. זה קשה לכם, קשה לעם. אוברקמנט, אני חשבתי, ihr fühlt und wisst, שאתם מרגישים ואתם יודעים. und woget sich still mit eure Tränen, שאתם נחנקים מדמעותיכם. תקרא עוד פעם את השורה השלישית הזאת. und wartet sich still mit eurer Tränen. אחרי המילה און, מה המילה הבאה? wartet. כן. wartet sich still mit eurer Tränen. wartet still זה נקרא אולי נחנק מהדמעות. נחנקים בשקט. נחנקים בשקט והדמעות. רק רגע, עד פה ביאליק אומר, אם אני מבין, דבר אחד שהוא חשב, ויתברר עוד מעט שהוא טעה. מה הוא חשב? יאיר? הוא חשב שזה קשה לכם. מה עוד הוא חשב? שזה קשה לכם, ואני חשבתי... רגע, הוא חשב. הוא אומר, יחוב גמל... שאתם מרגישים ואתם יודעים. זה מה שהוא חשב. שהם מודעים נכון. למצוקתם. כן. ומה עוד הוא חשב? סליחה, אבל זה פה, דיטמן start to say this phrase with, oh, the poor, you are the poor. We have this is in Yiddish? לא. לא. לא, יש כאן... אני לא רואה זאת. יכול להיות שהוא דילג. כן. יאיר, תקרא עוד פעם את 4 השורות הראשונות שקראת, ביחד. Ich habe gehört,
es ist euch schwer. Ob ihr gemeint, ihr fühlt und wisst und wagt sich still mit eurer Träger. אוקיי, זאת אומרת, ביאליק אומר, לא שהוא חשב, הוא שמע מישהו אמר לו, כן? כן, שאתם מודעים. אז הוא תרגמיינט, ואז כשהוא שמע שקשה להם, אז הוא חשב, הוא סבר, שהם נחנקים בשקט, מדהימותו. בשקט, זאת אומרת, הם מודעים למצבם, אבל בשקט, הם לא מגיבים. שורה הבאה. Und sucht da Hilfe und beta Trist. ואתם מחפשים עזרה ומבקשים נחמה. טרייסט, מה זה, נוחות? נחמה. נחמה, כן, נכון. עכשיו, זה מה שהוא סבר. כן. שורה הבאה. Und teuer seinen die Minuten, ויקרות הדקות. כן. כל רגע יקר, כל רגע חשוב. כן. עכשיו במרכאות, יחקום והיילן וונדן. אני אלך, אני אעבור. למה אני אלך? באיזה זמן זה? סליחה, אני הולך, אני בא, ועכשיו אומר, חבל הילן וונדן, אני ארפא פצעים. חבל, ביידיש, חבל? הילן וונדן. אני ארפא פצעים. זאת אומרת, כל זה הוא סבר. עוד מעט נראה שהוא כנראה טעה. שורה הבאה. mit euch in einem welch bluten. איתכם, אני במחיצתכם, יחד איתכם, אני אדמם. כן. Und wo man darf, welch verbinden. ואיפה שיהיה צורך, אני אתחבר לזה. לא, ולך פרבינדן. אני אקשור את עצמי לזה. הוא יקשור את הפצעים. הוא יקשור את הפצעים. יחבוש. אני מבין אותי. הוא יחבוש את הפצעים, כן. Und wo man muss, welch הפלקן. ואיפה שמוכרחים, אני אתייצב, או אני אגיש כאילו... לא קרה. אני אגיש בקשה. מה כתוב במילה האחרונה? הוא מדף ואיך... הפלקן. לא כתוב הפלקן. אופלקן, סליחה. אופלקן. מה זה אופלקן? אופלקן זה כאילו אגיש בקשה, או... לא. ללקק. אגיש את המועמדות שלי. לא, ללקק במובן זה שהרי הרוק הוא מחטא, והוא גם ירבוש וגם ילקק את הפצעים כדי להקל על המצב שהוא חשב שהוא בא ביחד עם העם לרפא אותו. אבל, שורה הבאה. כן, אבל דוס בלוט. לא, אבל אני אומר. דוס בלוט, was trifft von euer Wund, הדם הזה שנוטף הוא ילקק את הדם. הוא יחטא. כן. הוא יחטא את הדם, מה שנוזל או מה שדולף מהפצעים שלכם. כן. קבל טרייסטן, בטן, ויינן, וקן. אני אנחם, אבקש, אבכה, ואני אעורר אתכם. מה המילה האחרונה ביידיש? וקן. לא, ווקן. סליחה? וקן. וו, עין קוף נון. איזה אותיות? וו, עין קוף נון. מה זה? זה להתעורר? לעורר. לעורר. אני אעורר אתכם. כן. Und will nicht losen gehen zu Grund. ואני לא אאפשר לכם ללכת לאדמה, זאת אומרת למות. zu Grund, זאת אומרת לשקוע. zu Grund זה לשקוע, אוקיי. כן, לשקוע. יחגי יחקום, יחטרוג הטרייסט. אני הולך, אני בא,
ואני נושא נחמה. נכון. Ich trage Besuche von נחמה. אני נושא בשורה של נחמה. כן. טוב, אנה. כן, יאיר, איפה אתה גם? בפול נחמה. פול נחמה. נחמה, נכון, נחמה. Ich bin gebencht von Gott mit Geist. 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 Ich will ich schenken mein Neshama. Ich will euch schenken meine Schomme. הלאה. Meine Neshama. אייך וליך שנקן. כן. Eich. תמשיכי. Ich bin von Gott mit Mut Bashmit. Was reißt aus Berg und wird nicht mit. Was lässt mein Rücken sich nicht beugen und guckt dem Beiß gleich in die Augen. Und Gott hat mir geschenkt a Zunge, a scharfe wie a scharfe Klinge. עוד פעם? עוד קצת, תמשיכי ביידיש. Ob ich seit Stein aus sie an Eisen. Ob ihr seid Eisen, ist sie Stoll. Ich will sich nur beweisen und ihr werdet aufstehen mit Amol. זהו. תודה. הבית הזה, כל הטקסט שקראת עכשיו, עדיין קשור לכוונותיו, לאינטנשן של המשורר חיים נחמן ביאליק, מה הוא רוצה לבוא, מה הוא רוצה לעשות כדי לעזור לעם. אנחנו עוד לא יודעים איך העם מגיב. בינתיים רק מתארים את המוטיבציה של חיים נחמן ביאליק לבוא לעם כשליח של אלוהים. שורה ראשונה. Ich bin gewünscht von Gott mit Geist. תרגום. Ich bin gewünscht, I am bringing. לא, ich bin gewünscht, אני מבורך. מבורך. איך אומרים מבורך באנגלית? I was blessed. I am blessed from God. Blessed. I am blessed by Okay, God. I'm blessed by God. Mit Geist. Geist, the spirit. The spirit. Elohim, נשמה. God blessed myself with
spirit. שורה הבאה. Ich will, ich schenken mein Ich will euch. Ich will euch schenken mein Neshama. נשומה. Neshama. תרגום. Okay, I will שנקן. schenken, מה זה שנקן? to give. To give מתנה. To give a gift. I להעניק. will give you a gift. להגיד, לתרום, My neshama, my soul. נכון. מה אמרת, יאיר? שנקן יכול להיות לתרום. לא. להעניק. זה לתת במתנה. גשה להעניק. במתנה. הוא אוקיי. בסטו. הפועל באנגלית הוא בסטו. לא יודע, כי בסטו זה לא בדיוק מתנה, אלא בסטו זה לצייד אותך עם משהו, אם אני מבין אנגלית. לא, בסטו זה מתנה. טוב, ככה אני... אוקיי, כיוון שאנחנו לא עוסקים בתרגום לאנגלית, אז בואו נמשיך. שורה הבאה, אנה. Ich bin von Gott mit Mut beschmied. המילה האחרונה, מתמות, Mut beschmied. כתוב בשמית, beschmiedet. ד' ט', אוקיי, תרגום. Dalet נכון. כן. I am from the God with מות. mut. מות, Mut is to die? לא, לא, זה עבודה קשה. לא, גם לא. עמל. לא, לא. לא? באומץ. אומץ. נכון. אל אני ירבין בשמית. I am forged with courage by God. פה בשמית, השמית זה הנפח, כן? I am forged by God with courage. נכון, קורש, זה קורש, נכון. הלאה. Was reißt euch Berg und wird nicht mit? תרגום. The sun כל רגע המילה ווס באה במקום איזה שם עצם. זה במקום הקוראז'. I am forged by God with courage. courage, was, which, The courage, which reißt euch Berg, the higher, the mountain. לא, This courage can make. can make Oisreisen. יכול Oisreisen, take something. להזיז מהמקום, לעקור הרים שלמים. זאת אומרת, אלוהים נתן לי קוראז' שאיתו אני יכול לעשות הרבה דברים עם הרבה כוח. כן? ונבר נתמיד, ואני לא מתעייף. I will not feel tired. Yeah, זאת אומרת, כאן ביאליק טוען שהמשימה שאלוהים נתן לו לבוא אל העם, לעורר אותו ולהסביר לו שהוא במצב לא טוב. זה עבודה, זה צריך הרבה כוח. אז ביאליק אומר, אלוהים נתן לי קוראז' לעקור הרים ולא להתעייף. אני מוכן לעשות את העבודה הזאת שאלוהים אמר לי לעשות.
because in the Pauline we have the idiom, if you are so strong or courage, you can mountain, you can take, בדיוק. can בדיוק. שורה הבאה, Was lost mein Rücken sich nicht beugen? בואי. הקוראז' הזה, אבוס הזה, זה סוג. שוב, העומק, הקוראז' הזה, lost mein Rücken sich nicht. Rücken, it's after the head, yes, in the back, your back. הקוראז' הזה, lost mein Rücken, לא נותן לגב שלי. כן, הרוק פה, זה הגב שלי, זיר בויגן, להתכופף. זאת אומרת, יש לי המון קוראז' שאלוהים נתן לי, לבוא כמשורר, ולהגיד לכם כמה שהמצב שלכם נורא, ולעורר אתכם, וזה מה שאני באה לעשות. שורה הבאה. guckt dem Beiß gleich in die Augen. רגע. guckt dem, מה המילה אחרי דם ביידיש? guckt dem. Beiß, gleich. רגע, בית י' זין. נכון, בית י' זין. מה זה בייס ביידיש? אני לא יודע. מי יכול לעזור? בסיס? לא. בייס זה... כועס. הרוע, כן. כועס. הכעס של הרוע. ואותו קוראז'. זה גם זה קוראז'. אותו קוראז' שאלוהים נתן לי, cooked them base, מסתכל בפנים של הכעס, של הרוע. כן. in the Augen. In the eyes, to look. מסתכל לו ולא מפחד מהרוע. בעצם ביאליק בבית הזה אומר, אני מוכן למלחמה, למאמץ לבוא אל העם ולעשות עבודה קשה מאוד, כי העם במצב מאוד קשה. וקודם הוא אמר, ואני חשבתי שהעם יודע את זה, אבל הוא בשקט בוכה. שורה הבאה. זה גם זה אידיום, to look to the Augen. We always, נכון, זה אידיום. Und Gott hat mir geschenkt a Zung. עוד פעם השורה הזאת. כן. Und Gott hat mir geschenkt a Zung. תרגום. Und the God gave me to me. And God gave me as a gift. מה הוא נתן לו? geschenkt. Zung. gift. מהו הגיפט? הצונג. מה זה הצונג? אני לא יודע מה זה צונג, זה to say something? לא. לשון. לשון. עכשיו, כאן המילה לשון, צונג, זה מטאפורה ליכולת לכתוב שיר ולהתבטא על המצב ולהגיד לעם מה שצריך להגיד לו. שורה הבאה. השרפה. The Zung was the שרפה. נכון, זאת אומרת, it's like the knife. חריפה, לשון חריפה. חריפה, נכון. יכול
להגיד את האמת, אפילו שהיא כואבת. עצונג שרפה, מה עוד? אשראי, wie a sharpe klung. Sharpe is który, which is the sharp, חריפה, כן, and klung. איזה אותיות? אני לא יודע מה זה קלונג. אז אני מבקש באיזה אותיות זה כתוב כלום. קוף ל"ו נ"ג. קלונג. אני שואל אותך, קוף למ"ו נ"ג? כן. אז אלוהים נתן לי לשון חריפה, וישר פר כלום. מה זה כלום? הקלונג is קלינגן, נכון? נכון. דינג, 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 דינג. כצליל, כן? כן. חריף. מה זה הצליל החריף? אלה המילים הקשות שביאליק מוכן להגיד לעם. כן? כמו פעמונים שקוראים לעורר את העם מתרדמתו, משנתו. בלה, המשך. בלה. help. Ob ihr seid Stein, ist sie ein Eisen. Ob ihr seid Eisen, ist sie Stoll. אם אתם אבן, הרי היא, הלשון, היא ברזל. ברזל, נכון. Ob ihr seid Eisen, אם אתם ברזל, היא פלדה, שטול. כן. Ich komm, ich will sich nur beweisen und ihr wird aufstehen mit dem Moll. אני בא, אני רק אראה בווייזן. אני רק אופיע. ואז אתם תתעוררו בבת אחת. כן, תקומו על רגליכם בבת אחת. זאת אומרת, כאן ביאליק עדיין עוסק באינטרודקשן. הוא עוד לא אמר מה שהוא רוצה להגיד. זה היה הכל אינטרודקשן. ועכשיו בא הצד הקשה. בבקשה, בלה, תקראי רצוף. Jetzt stehe ich unter euer Tier und abgenommen ist mein Loschen. Es hängt eine schwere Nacht auf mir, mein Funk, mein Licht ist ausgeschlossen. Ausgeloschen, כן. Mich hat begegnet Spott und Schand und hat vor mir die Tür vermacht. Und abgestoßen ist Gottes Hand und Gottes Wort ist ausgelacht. Und Gottes Wort. Gottes Wort ist ausgelacht. עד פה. כאן בעצם מתחיל החלק השני של הפואמה. עד עכשיו, עד שבלה קראה, ביאליק חשב שהוא בא אל עם שמצפה לעזרתו ושישתף איתו פעולה. אבל מה שבלה קרא עכשיו זה בדיוק ההפך. זאת אומרת שהמשורר חיים נחמן ביאליק מתחיל להטיף מוסר לעם שלא מסוגל לשמוע את המשורר שלו. אני חושב שכאן אנחנו נעצור, מכיוון שכאן החלק... זה קשה. כן. קשה גם נפשית, אני חייבת לציין. כן, אני רוצה להגיד לכם, דרך אגב, כשאני חושב על הפואמה הזאת ב-1901, אני שואל את עצמי, האם היא לא מאוד אקטואלי ב-2021?
כן, נכון. אוי, אוי, אוי. יוי, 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 נכון, יוי, יוי. להתראות ביום... להתראות, תודה רבה. רבה, תודה. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. ביי. תודה רבה. תודה.